בפרקי אבות, כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. וכל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. רדיפה אחרי הכבוד זה סם המוות שיכול להוריד בן אדם מרום המעלה לשולטח. כמו שאומר רב חיים שמואלביץ, הכבוד זה סם המוות. כי הסכנה של הכבוד קשה ביותר. אדון עולם, אתה הגדול מכולם, אני בן אדם, קטונתי להיות מושלם. לו יכולתי לשאת את כובד המשא, לו ידעתי איך להודות לך על הנשמה. אלוקינו שמור עלינו חוץ ורחם, שמור אותנו על ילדינו, כי אתה הוא אחד מרחם. שמור ביתנו אל תעזבנו, לך זועק הלב. לבדנו לא יכולנו לשאת את הכאב, הכבוד דומה לבוסם. אם תשים אותו מבחוץ, זה ריח נעים ביותר. טעם אותו, תבלע אותו, תכניס אותו פנימה לתוך הגוף, מרקה לענה. ככה זה בדיוק הכבוד. כל מה שזה חיצוני אליך, אין בעיה. כשאדם מתחיל להכניס את הכבוד פנימה, זה ירעיל אותו וזה יזיק לו נזק עצום יותר. אדון עולם, תפילה אשא כל חיי, בורא העולם, צל גדימתי מעיניי, אנא חזקני לצעוד בדרך נכונה, אנא ברכני גם כשקשה לא אכנע. אלוקינו שמור עלינו חוץ ורחם, שמור אותנו על ילדינו, כי אתה הוא אחד מרחם. שמור ביתנו אל תעזבנו, לך זועק הלב. לבדנו לא יכולנו לשאת את הכאב, את הכאב. לדעת שאדם מתחיל להכניס את הכבוד פנימה, כבוד חלילה וחס זה כמו רעל. זה ירעיל אותו וזה יזיק ממנו רעל. כל העוסק בתורה מבפנים, תורתו מכריזת עליו מבחוץ. אלוקינו שמור עלינו חוץ ורחם, שמור אותנו על ילדינו, כי אתה הוא אחד מרחם. שמור ביתנו אל תעזבנו, לך זועק הלב. לבדנו לא יכולנו לשאת את הכאב, את הכאב, את הכאב. נראה כמה שאלות יסודיות פרשה, שכל אדם שקורא את הפרשה עולה על הדברים הללו. התורה אומרת לנו, מדבר אדוני אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויתו את ארץ כנען, אשר אני נותן לבני ישראל. איש אחד למטה אבותיו תשלחו כל נשיא בהם. וישלח אותם משה ממדבר פרן, על פי אדוני, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. אומרת התורה הקדושה, משה רבנו עליו השלום, ושלח מרגלים. יש בזה אריכות דברים, שעיקר עם ישראל רצו את המרגלים, משה רבנו רק הסכים על ידם, יש בזה ביאורים רבים וארוכים מאוד מאוד. אבל אחת השאלות הגדולות ביותר שיש, כידוע חטא המרגלים היה חטא קשה ביותר. באו והוציאו דיבת הארץ רעה, וגם העונש אחרי זה היה קשה מאוד. על כל יום שתראו את ארץ ישראל,
40 יום תרו, יום לשנה, יום לשנה. 40 שנה עם ישראל צריכים להסתובב במדבר. ולא זו בלבד, אלא שגם פגריכם ימותו במדבר הזה. דהיינו, שכל יוצא מצרים תראו במדבר. כל שנה, כמו אומרת, הם נפטרים 15,000 איש, כפול 40 שנה, 600,000 איש. חז"ל מספרים במאמר מוסגר שבשנה האחרונה 15,000 האחרונים ניצלו. אבל לענייננו, המפרשים שואלים שאלה גדולה מאוד מאוד, איך יכול להיות שהמרגלים, הרי מי היו המרגלים? זה לא אנשים פשוטים. מה שהקדוש כותב, כולם אנשים, ראשי בני ישראל המה, אומר רש"י, כל האנשים שבמקרא לשון חשיבות. זאת אומרת, זה לא אנשים רגילים. והרמב"ן מסביר יותר מזה. מהרמב"ן, אלה היו 12 גדולי הדור. אומר הרמב"ן, 12 גדולי הדור אלה היו. ומסביר יותר לעומק. והרמב"ן, התורה מונה אותם. אלה שמותה, למטה ראובן, שמוע בן זכור. למטה שמעון, שפט בן חורי. למטה יהודה, כלב בן יפונה. למטה יששכר, יגאל בן יוסף. למטה אפרים, הושע בן נון. בכלל זה הדרך. אומר הרמב"ן, הספירה שלהם איך הייתה? הספירה שלהם לפי גדלותם הייתה. הגדול מבין ה-12 מי היה? למטה ראובן, שמוע בן זכור. זה מספר אחד ברשימה. מי אחריו פחות במעלה, אבל גדול מאוד, גדולי ישראל? למטה שמעון, שפט בן חורי. למטה יהודה, כלב בן יפונה. איפה כלב נמנע מתוך הרשימה של ה-12? שלישי. הוא לא מהגדולים. הוא מהגדולים, אבל הוא לא הגדול שבהם. יהושע איפה נמנע? יהושע בן נון שהיה ממשיך דרכו של משה רבנו. החמישי, למטה אפרים, הושע בן נון. יהושע רק החמישי. נמצא שכל ה-12 מרגלים היו בהם שהיו יותר גדולים מיהושע, יותר גדולים מכלב בן יפונה. אם כן, איך יכול להיות שבאו והוציאו דיבת הארץ רעה? איך יכול להיות? כאלה צדיקים, כאלה קדושים, כאלה גדולי עולם, איך באו והוציאו דיבת הארץ רעה? על מה ולמה? יותר מזה, כאן אומרים, המשך הפרשה, הרי שהוציאו את דיבת הארץ רעה, כתוב בפסוק, והאנשים אשר עלו עמו, כמובן עם כלב, אמרו לא נוכל לעלות אל העם, כי חזק הוא ממנו. ביום הפשוט שאנשים מבינים את הפסוק, לא אפשר לעלות לארץ ישראל לנצח. למה? כי חזק הוא ממנו. מה ביום הפשוט? עם הכנענים, כל הגרגשי, יבוסי, חיבי, חזקים מאיתנו יותר. אומר שזה לא פירוש. כי חזק הוא ממנו, כביכול כלפי מעלה אמרו. המרגלים, אותם 10 מרגלים, חוץ מיהושע וכלב, אותם 10 מרגלים הגיעו לכפור בקדוש ברוך הוא. הגיעו לכפירה בקדוש ברוך הוא. איך? כי חזק הוא ממנו. העם שיושב בארץ כנען יותר חזק ממי? מהקדוש ברוך הוא. מה זה כי חזק הוא ממנו? לא מאיתנו יותר חזקים. ממנו. חזק הוא ממנו, מהקדוש ברוך הוא. איפה יכול להיות? 40 יום סך הכל. לקח להם לטור את ארץ ישראל. היו גדולי הדור. ב-40 יום ירדו למטה, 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 למטה. זה נקרא בשם חז"ל, מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. איגרא רמא פירושו גג גבוה. בירא עמיקתא פירושו בור עמוק ביותר. איך אפשר? גדול הדור היום, עוד 40 יום נהיה כופר בקדוש ברוך הוא? איך אפשר? איך יכול להיות? איך אדם יכול להגיע מכזה רום המעלה לתחתית, לשאול? חוץ מזה, מה אתם פוחדים? לא ראיתם ניסים? לא ראיתם את הניסים במצרים? מכת דם, מכת צפרדע, מיליארד צפרדעים, איך פתאום הגיעו? השם יתברך, השתבח שמו דם, המצרים מאותו כוס שותים, היהודי שותה מאותו כוס, היהודי שותה מים ומצרים שותה דם. אתם לא רואים את הקדוש ברוך הוא בעיניים? ברדלסים ברחובות, אריות, נמרים, קוברות. יהודי עובר לא קורה לו כלום. עובר הערבי חוזר בלי ראש. מה, איך יכול להיות? אתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא? אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. אז איך עכשיו פתאום הדבר אומר, חזק הוא ממנו? איך הגעתם מכזה, ממעלה עצמו ביותר, לבור עמוק וקשה ביותר? איך אפשר? ראינו, הוא מביא, רב חיים שמואלביץ, בשיחות מוסר, הוא אומר דבר נפלא מאוד. מביא דברי המסילת ישרים. המסילת ישרים, כותב בספרו, בענייני הגאווה והענווה, הכבוד והגדולה וכו'. מביא שם המסילת ישרים, הוא אומר, צריך לדעת, שהמרגלים נפלו בדבר שנקרא כבוד. מה פירוש? המרגלים ידעו
עכשיו אנחנו ראשי בני ישראל. כל אחד אחראי, כל אחד בעל מעלה גדולה מאוד. ניכנס לארץ ישראל, כבר יש שינוי תפקידים. עכשיו אני גדול הדור, אולי אחרי זה כבר לא יהיה. לא מסתדר. כל הדרך שהם הולכים, מה הם רואים? רק שלילי. לא טוב. לא טוב. למה? כדי שהם יגיעו אחר כך, הם יגידו שהארץ לא טובה, הארץ קשה, לא ייכנסו לארץ ישראל. לא ייכנסו לארץ ישראל, הם יישארו נשיאים, משתפח שבוע. אומר דבר מבין, כך מביא זה המסיעת ישרים, רבי משה חיים לוצאטו, בשם הזוהר הקדוש, על הפסוק כולם אנשים, ככה מסביר הזוהר הקדוש, שזה הסיבה. למה הם נפלו בשאול תחתית? בגלל רדיפות הכבוד. ואומר הרב, דבר עצום ביותר, אומר השיחות מוסר רב חיים שמואלביץ, צריך לדעת שרדיפה אחרי הכבוד, הכבוד זה סם המוות, ככה הוא כותב. רדיפה אחרי הכבוד זה סם המוות שיוכל להוריד בן אדם מרום המעלה לשאול תחתית. אדם שמחפש את הדברים האלה, רודף אחרי הדברים האלה, זה יוריד אותו לשאול תחתית, למטה, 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 למטה. כל גדולי ישראל, כל הדורות, ברחו מהכבוד. למה? כי הסכנה של הכבוד קשה ביותר. ראינו מביא, בספר שופטים, שאחד מהתקופות שהיו בעם ישראל, היה השופט של עם ישראל, שמשון, שהיה קדוש וכו'. שמשון ידוע שהיה מציל את עם ישראל מהפלישתים. ושנפטר, הפלישתים תפסו אותו, שמו אותו אחרי שהורידו לו את השיער, כל המעשה המפורסם, ואז כוחו נחלש. עד שיום אחד השיער התחיל לגדול לו לאט לאט, אמרו נשים אותו ככה בבית העבודה זרה שלנו ונעשה ממנו צחוק. הוא היה בדיוק בין שני העמודים שמחזיקים את כל האולם הענק. אמר שמשון ריבונו של עולם, זוכרני נא וחזקני נא אך הפעם הזאת, והיא נקמה נקם אחת משתי העיניי מפלישתים. אומר המפרשים, אומר רש"י הקדוש, מה זה זוכרני נא? אומר המפרשים, אנחנו מביא רש"י הקדוש במקום, זוכרני נא, זכור לי ריבונו של עולם 20 שנה ששפטתי את ישראל ולא נהניתי מאף אחד, ואפילו לומר ליהודי העבר לי מקל ממקום למקום לא אמרתי. 20 שנה אפשר להעביר את הזבק שאני פה לשם? לא ביקשתי מאף אחד. רוצה להעביר, הלך לבד העביר. 20 שנה לא ביקש כלום מאף אחד. זכור לי את זה ריבונו של עולם. ואז מה? אני רוצה ריבונו של עולם, זכה אותי נקמה בשכר של שתי העיניים, גמה של עין אחת, תן לי בפלישתים עכשיו לראות אותה. וחז"ל אומרים שכשהוא הפיל את הבית, את אותו אולם גדול, הוא הרג יותר פלישתים במותו כשהוא מת איתם מאשר בחייו. אבל את העין השנייה אני רוצה לגן עדן, שמור לי את השכר שלה לעולם הבא. נמצא ששמשון שהיה קודש קודשים אמר ריבונו של עולם, אני לא רוצה ליהנות מאף אחד. לא עבר לי מקל ממקום למקום, לא העבירו לו כלום, שום דבר. אז ראינו שרב חיים שמואלביץ אומר, איך יכול להיות? אם אתה שופט גדול בישראל, צדיק גדול, קדוש גדול, איך יכול להיות שאתה לא נהנה מאף אחד? נכנסת, עמדו לך, הנה, נהנית. מה הבעיה? תוך שנייה, ברגע קטן, אתה נהנית, מה הבעיה? בשנייה אחת נהנית. כל דבר קטן, סידרו לך את הכיסא, הביאו לך כוס תה, הביאו לך דבר, נהנית. אז איך אתה אומר שלא נהנית 20 שנה? איך יכול להיות? איך אין מציאות? חיכו לך למטה, לקחו אותך הביתה, הנה נהנית. קשה מאוד. כל דבר קטן זה הנאה שנהנית. איך אפשר לומר ש20 שנה לא נהנה מאף אדם? אז הוא אומר דבר עצום. שמשון הגיע למעלה שנקראת מידת ההשתוות. מה זה השתוות? שווה אצלו. מכבדים אותו, זה כאילו מכבדים את החבר שלו, הוא לא מרגיש כלום. עושים לו, נותנים לו ואם לו, הוא לא מרגיש כלום. מרוב שהוא בז לכבוד, אין לו שום ערך לכבוד, הוא לא מרגיש כלום. הביאו לו, עשו לו, לקחו אותו, הוא לא מרגיש בגלל שאני צדיק, בגלל שאני גדול, בגלל שאני קדוש, בגלל שאני בעל מעלה, לא. חבר לא לוקח את החבר שלו הביתה? לא, כן, לקחו אותי. מה יש? מה, אז לוקחת, אין חסד בעם ישראל? לא הרגיש כלום, שבגלל שהוא בעל מעלה, בעל מדרגה, שופט גדול בעם ישראל, יש לו איזה כבוד, כלום. כמה שהוא הגיע למידת ההשתוות, הכל שווה אצלו, אפילו נהנה, אין לזה שום ערך, אין לזה שום חיסרון חלילה וחס. כל הכבוד שנתנו לו ועשו לו, לא הרגיש שום דבר.
יש מאמר שמורנו רבנו שיחיה תמיד אומר אותו, הוא אומר שהכבוד, למה הוא דומה? הכבוד דומה לבוסם. מתעסק בבשמים, וגם מי שלא מתעסק בבשמים, ופעם התעסק קצת עם בוסם, יודע דבר פשוט. בוסם, הטבע שלו, אם תשים אותו מבחוץ, זה ריח נעים ביותר. טעם אותו, תבלע אותו, תכניס אותו פנימה לתוך הגוף, מרקה לענה. אתה יכול לקבל הרעלה. ככה זה בדיוק הכבוד. הכבוד אמרו לך, אשריך איזה דבר תורה יפה, אשריך איזה חולצה יפה, אשריך על זה, אשריך על כך. זה גמור. כל מה שזה חיצוני אליך, אין בעיה. כשזה מתחיל להיות פנימי, זה מתחיל להיכנס פנימה, אני הכי נאה פה. אני הכי חכם מכל הקהילה, תשמעו, הרבה דברים אמיתיים, סוף אחד מבין מי אני באמת. סוף אחד. אחרי זה הדרך צריך להיזהר. לדעת שאם אני מתחיל להכניס את הכבוד פנימה, הכבוד חלילה וחס זה כמו רעל. זה ירעיל אותו וזה יזיק לו נזק עצום ביותר. כל ישראל כל הדורות ברחו מהכבוד. ראינו מובא פעם על הגאון הרב בן ציון אבא שאול זצ"ל, היה ראש ישיבת פורת יוסף. בישיבת פורת יוסף, מי שמכיר, היה אפשרות להיכנס לישיבה, בדלת הראשית, והיה אפשרות להיכנס, היה מאחורה כמו שורה של חלונות כאלה, של מרפסות כאלה, מחוברות, ואז אתה יכול לעלות מאחורה, תראו אותך מהחלונות, אבל יש דלת של הראש ישיבה, הוא נכנס, מגיע לכיסא. מה היה עושה הרב בן ציון אבא שאול? כל להיכנס מהדלת הראשית שכולם יעמדו לו, היה הולך מאחורה, איפה שם מרפסות, שמחוברות ביחד, כדי שחלילה חס לא שהוא עובר, בחלון יראו אותו, הנה הרב בן ציון אבא שאול ראש ישיבה, יעמדו לו, היה מתכופף תחת לגובה של החלונות, עובר ככה, מגיע לדלת ליד הכיסא שלו, פותח מהר, קופץ לכיסא יושב. שלא יעמדו לו, ישתבח שמה. איזה ענווה הייתה להם. אדם היום רב בדרך כלל, חשב כל הרבנים צדיקים, אבל אני אומר, טבע שהאדם שאם עומדים לו, בדרך כלל, נו, למה אתה לא עומד שם? שמה, אתה, למה אתה לא עומד? נו, לא ראית נכנסתי? לא שמת לב? לא הרגשת? אז הוא ילך לאט שכולם שימו לב. צריך לדעת כמה שהדברים האלה, היו גדולי ישראל בורחים מהם. היה משה פיינשטיין, זכר צדיק לברכה, היה ראש ישיבה גאון העולם, היה גדול הדור פה בארצות הברית, לפני כמה שנים טובות. והוא היה יושב, היה לו ישיבה גדולה מאוד, הוא היה יושב בישיבה במזרח. כמו שנהוג, הראשי ישיבות, הרבנים במזרח. בקיצור הדברים, יום אחד הוא יושב במזרח, לומד. בינתיים, יש איזה חברותה, ככה שולחן לידו, לומדים. אז אחד שואל את השני, כבר היה סדר בוקר, התחילו ללמוד, תגיד לי, אחד אומר לשני, לידו, ליד משה פיינשטיין. תגיד לי, משה פיינשטיין, ברוב הענווה שלו, אמר לו 8:45. אמר לו, הוא לא הבין, כמעט קבר את עצמו לתוך האדמה מסכן. הוא אמר לחבר שלו קוראים לו משה. אמר לו, משה, מי עונה לו? גדול הדור. עונה לו 8:45. לא הרגיש בכלל, משה, רבי משה, הרב, לא הרגיש בכלל. מה אתה מדבר בכלל? לא שם לב בכלל. השתבח שמו. היה בעל חידושי הערים, רבי יצחק מאיר, היה גאון עולם. ורבי יצחק מאיר הזה בא עליו שיום אחד הוא היה גר בוורשה ועשה מסיבה גדולה ביותר לכל המקורבים אליו, עשה מסיבה ושמחה גדולה ביותר. שם בגדי שבת, סעודה מפוארת, הגיע למסיבה, לא הבינו על מה מסיבה, למה, על מה ולמה, מה קרה, מה יש? נכנסו כולם למסיבה, יושבים עם הרב שמח, שמחה עצמו ביותר. אמרו לו, כבודו, למה ככה אתה שמח, מה יש? אמר להם, תראו, אני הייתי נער לשנים, נכנסתי פעם כשהייתי נער אצל מגיד מקוזניץ. אנחנו יושבים אצל מגיד מקוזניץ, אני הייתי צער ביותר שיש, כל החבורה שישבה אצלו צדיקים, קדושים, ישבנו אצלו ביחד, אני הייתי צער שבין כל החבורה. טוב, תוך כדי השיחה עם המגיד מקוזניץ, שאל אותנו המגיד מקוזניץ, מי יכול להסביר לו פירוש תוספות מסכת בבא מציעא? יש תוספות שם, מי שיכול להסביר לו את התוספות? ניסו להסביר את התוספות, אף אחד לא הצליח, אף אחד לא הבין. הקושיה הייתה קשה ביותר, אף אחד לא הבין. אומר, אני הייתי נער, ילד קטן, קפצתי מהר עם הפירוש של התוספות. אמרתי, כבוד הרב, פירוש כך וכך, כל ההרצאה של הדברים, פירוש התוספות. פירוש אמיתי, טוב ויפה. גם אליי מגיד מקוזניץ,
נתן לי סתירה, אמר לי, כשיש גדולים ממך, שלא יודעים, תוק ואל תדבר. תוק ואל תדבר. יש פה יותר מכובדים ממך. הם לא יודעים, לא קופצים. גם אם אתה רוצה להגיד איזה משהו, תגיד בסוף, כבוד הרב, אולי אפשר להציע איזה רעיון, אולי דחוי, אולי קצת, משהו. קפצת? אני זוכר עד היום, נתן לי סתירה. הסתירה שקיבלתי מהמגיד מקוז'ניץ, כל הפירוש של התוספות המסובך הזה נשכח לי מהראש. עד אתמול בלילה. אתמול בלילה חזר לי הפירוש לראש. כמה עשרות שנים חזר לי אתמול הפירוש לראש, עכשיו אני עושה מסיבה השתבח שמה. אנחנו לדעת, כל גדלותו, כל מעלתו, כל אחד יש לו מעלה בנושא אחר. אחד יש לו חוכמה גדולה ביותר, אחד טבח נפלא ביותר, אחד יש לו הבנה בבגדים, אחד יש לו הבנה בדבר אחר, אחד יש לו כל נעים. כל המעלות אדם צריך לדעת, לברוח מהכבוד. הכבוד, כמה שאדם רודף אחריו, צריך לזכור דברי רב חיים שמואלביץ, הכבוד הזה זה סם המוות. יכול להוריד את האדם מרוב המעלות לשאול תחתית. וכך כתוב בפרקי אבות, שלושה דברים מוציאים את האדם מן העולם, קנאת, אהבה והכבוד. ורב חיים שמואלביץ, מה העומק בזה? לא מוציאים את האדם מן העולם. הנה והרגלים היו ברוב המעלה, זה הוציא אותם מן העולם. הרדיפה אחרי הכבוד שיעשו לי ויתנו לי ויביאו לי ויהיה לי ויכבדו אותי, זה מוציא את האדם מן העולם. צריך להיזהר בזהירות עצומה ביותר. הגמרא אומרת במסכת ברכות, אמרנו פעם, שאין מראים דילועים בחלום, אלא למישהו ירא שמיים בכל כוחו. הסברנו את זה פעם, באריכות. אין מראים דלעת בחלום, אם אדם חולם על דלעת, זה סימן טוב. יעקב, דלעת זה טוב. קיצור הדברים, למה? אומרת הגמרא, מי חולם על דלעת? מי יכול לחלום על דלעת? רק האדם שהוא ירא שמיים בכל כוחו. אם האדם הוא ירא שמיים בכל כוחו, יש מציאות שהוא יחלום על דלעת. אם לא, אין מציאות בעולם שתחלום על דלעת, אין. אלא אם כן אתה עושה כמו מגדל דלעת כל היום, זה יבוא לך גם בחלום. אבל אם לא, אין מציאות שתראה דלעת בחלום, אם אתה לא ירא שמיים בכל הכוח. אין. אומר, רבנו היי גאון, מה הקשר? ירא שמיים זה דלעת, זה לא יפה. עד ירא שמיים כולו צדיק, תגיד לו אתה כמו דלעת. זה פוגע, זה לא יפה. למה דלעת בחלום, זה סימן שהוא ירא שמיים בכל כוחו. הוא מסביר דבר נפלא מאוד. אומר, הדלעת בכל פירות האדמה הוא הכבד ביותר שיש. בפירות, הכבד ביותר מספר אחד זה הדלעת. דלעת להרים אותה, השתבח שמו לעד. צריך הוא ואשתו מהשוק הרימו את לאוטו. זה דבר כבד מאוד, לא דבר קל. נמצא שהדלעת כשהיא קטנה, השיח הזה הוא גודל, וזקוף כזה. בינתיים כשהשיח גודל, הדלעת גם גודלת. נהיה כבד, תחילת כופף. נהיה גודל יותר, הדלעת גם גודלת. יותר. עד שזה נהיה איזה 10-15 קילו, כולה בתוך האדמה. הדלעת כולה בתוך האדמה. אומר רבנו הגאון, האדם שהוא ירא שמיים אמיתי, כמה שהוא גודל יותר, הוא משפיל את עצמו יותר. כמה שהוא גודל יותר, הוא בורח מהכבוד יותר. עד שהוא נהיה גאון, עצום, תמיד חכם מופלג, מעלות גדולות וכו', הוא הדלעת כל הראש בתוך האדמה, בורח מהכבוד עד לקצה האחרון. זה סימן שהאדם ירא שמיים בכל כוחו. אם לא, לא יראו לו בחלום. יש מעשה עצום, אוהבים לספר אותו, יש בזה מוסר נפלא ביותר, כמה אדם צריך להיזהר מהדברים האלה. ובא פעם הצדיק הקדוש, רבי זושה מהניפולי, היה בעל מעמד עצמות ביותר, אבל בפרנסה דוחק גדול ביותר היה לו בבית. היה תמיד שמח, מה שיש לו רוקד ושמח. יש לו, אין לו, הכל טוב, שבח שמו לעד. אין דבר לא טוב. מה שקורה איתו, כל היום שמח. פרנסה דחוקה, זה דחוק, שמח. וכבר הילדים שלו התחילו לגדול, הייתה לו בת, הגיעה לפרקה. כבר הגיעה להגיד שצריכה להתחתן. אבל השתבח שמו לעד. הוא היה דואג למזונות, פרנסה לבית, איך לחיות. ואיך יעשה עם ביתו? כבר ישלח משתל משפחה. הוא לא דאג, אבל הרב שלו דאג עליו. מי היה הרב של רבי זושה? המגיד מזריץ'. מגיד מזריץ' היה קודש קודשים, הרבו של רבי זושה מהניפול. טוב הדברים, הוא דאג לרבי זושה. יום אחד קרא לו לרבי זושה, אמר לו, תשמע חביבי, יש לך בת, צריך לחתן אותה, ואני יודע שאין לך פרוטה לפורטה, אין לך כלום. יש לי פה איזה סכום בשבילך, תמש בו. כמה זה? 300 רובל, סכום עצום של כסף, שהיה גדול מאוד, מספיק לכולם חתונה, לכל הדברים, מאלף עד תף. אמר לו, תיקח את זה,
זה בשביל הבת שלך. אמר גודל, פתאום לא צריך, אמר לו, אני גוזר עליך, אתה חייב לקחת. נתן לו את זה, לקח והלך. יצאו מהמקום של הרב שלו, יצא מהמקום, אמר, אני אסע הביתה עכשיו. דרכים, כל פעם צריך לעצור באיזה מקום, לחנות, חניות, עניינים. אחד המקומות בדרך, הוא עוצר באיזה אכסניה, והוא רואה המולה. רעש, בלגן, צעקות. טוב, מה זה מסכן? לראות אם אפשר לעזור במשהו. ניגש לראות מה מדובר. אמרו לו, תשמע, יש פה איזה בחורה צעירה אחת, היא עכשיו כבר באולם, פה יש פה איזה אולם, חתונות, היא נמצאת שם גם בתוך האולם, החתן באולם ובלגן שלם. מה קרה? אין תזמורת? יש תזמורת. אז מה, איפה הבעיה? הבעיה שהאימא שלה, אותה בחורה, אישה אלמנה מסכנה. אותה בחורה היא תומה, אין לה אבא, יש לה רק אימא. היא חסכה שנים על גבי שנים, 300 רובל לתת לחתן, נבין עידוניה מסכנה קצת, משהו. ועכשיו הם הגיעו לאולם, החתן רצה לראות איפה 300 רובל, שלא שיקרו עליו, אמרו לו פתאום נעלם, נאבד, אין. כנה הקלה בוכה ומתעלפת. האמא שלה בוכה ומתעלפת. כשמעירים את שתיהם, אז זאת מתעלפת. בקיצור הדברים, כל המצב שם בכל האולם חתונות, זאת מתעלפת, היא קמה, מצב קשה ביותר. אמר להם, איפה זה נמצא האולם? אמרו לו פה ופה. רץ מהר לאולם, אמר להם, רבותיי, השתבח שם הולד, אין לכם מה לדאוג. מה קרה? אמר להם, מצאתי את האבדה. אמרו לו, מה? אמר להם, כן, מצאתי 300 רובל. אמרו לו, תביא. אמר להם, חייבש. קודם כל, מי אמר, זה שלכם. חוץ מזה, זה לא עליי, זה באכסניה. אני סובש רובל עליי. שלא יקחו את זה, שלא ישדדו אותי. קודם כל תגידו לי סימנים, אני רוצה לראות סימנים. תגידו לי כמה היה במאות, כמה באחדות, כמה בעשרות, כמה בחמישיות, כמה ב50. אני ארשום הכל, נראה אם זה מדויק או לא, אם כן, כמה דקות אני פה. אני מגיע, בבקשה, קחו את הכסף, חיים טובים ושלום. טוב, רשמו לה, אמרו לה, האמא של הכלה התחילה להגיד, כולה שמחה, ב50 היה כך וכך שטרות, 100 היה שטר אחד, בעשרות כך, בחמישיות כך. רץ רבי זושה מהר, לאיזה חלפון של כסף, החליף את כל 300 רובל, טק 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 טק, בדיוק לפי הרשימה. 100 מאות כך, בעשרות כך, חמישיות כך, באחדות כך, מדויק. בקיצור הדברים, אותו רבי זושה הגיע לאולם, נכנס, הביא להם את הכסף כמו שביקשו. איפה הכסף היה? בתוך איזו מעטפה, בכיס שלו, אמר להם, רבותיי, שום בעיה, הכסף פה. הכסף פה, כל האולם התחיל, איזה שמחה, איזה ריקודים, איזה דברים, התקליטן התחיל, התזמורת, מנגנים, השתבח שמו לעד, כולם סלטות, ריקודים, שמחה עצומה ביותר. הגיע הכסף, עוברים כמה דקות, כולם רוקדים, מראים את רבי זושה, שאו שער עם ראשיכם, ינסו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד, מי יודע, זה גואל, זה אולי זה עליון נביא, אולי זה. מצא את הכסף ברגע האחרון. לקחו אותו, טוב, והגיע הרגע, התקרב לחופה. אחד זרק לו, תשמע, אתה נראה לי עליון נביא, אבל בכל זאת צריך להוציא את הכסף, להעביר לחתן, לפני שהתחילה החופה. הוא עדיין לא מוכן להיכנס. אמר לו, אין שום בעיה, בבקשה. אמר להם, יש להם בקשה קטנה אחת. מה אתה רוצה? אמר להם, שכר טרחה. הלכתי לאכסניה, חזרתי. שכר מגיע לי, מה? מה? שמעת אבדה, שכר טרחה? אתה לא מתבייש? אמרו לו, טוב, אתה יודע מה, אז לא מתווכח, לא נעים עכשיו. אמצע האירוע וזה. אמרו לו, אתה יודע מה, תכה איזה רובל אחד? אמרו להם, לא רובל אחד. אמרו להם, לפחות 25 רובל. לפחות 25 רובל. כמה אלפים טובים. כמה אלפים טובים. אמרו להם, אתה יהודי אתה? אמרו להם, איזה אליהו נביא, איזה דברים אתה, איזה אליהו נביא אתה? גזלן, שקרן, נוחת, 25 רובל על השבת אבדה. מצוות דאורייתא זה, מה זה, איפה שמענו שיהודי לוקח על השבת אבדה שכר? אמרו להם, לא, אני עומד על כך בתוקף. רק אם תביאו 25 רובל אני מוצא את זה מהכיס. אתם מתחילים להרגיש, דוחפים אותו מפה, דוחפים אותו משם, גזלן, אחד נותן לו איזה בוקס קטן בגב. בקיצור הדברים, המצב שלו התהפך לרעה, אמר להם, לא עזור לכם כלום, 25 רובל. כבר באו להכות אותו מכות נמרצות, אמר להם, אחד עצמו לא נעים, עכשיו נמצא חתונה, נקי אותו, בוא ניקח אותו מהר לרב של העיירה, מה שיגיד אנחנו עושים. קחו אותו מהר, תפסו אותו מהר, בצורה לא הכי נעימה מהצוואר, קחו אותו מהר לרב של הקהילה, של העיירה, והרב כמה וככה מעשה, מה אתה אומר? תן לו 25 רובל או לא ניתן לו? אמר להם, איזה מין דבר זה? זה יהודי בכלל? איזה מין יהודי זה?
איזה מין דברים הוא עושה? זה זושה שאומרים עליו כאלה דברים? איזה זושה זה? איזה רבי ואיזה זושה? מה זה? אז אתם לוקחים כסף? לא יקום ולא יהיה. אז מה? תחזיר להם את זה בלי אפילו רובל אחד. לא רובל, לא חצי אחד, כלום! הרב אומר, אני חשבתי לקבל 25 רובל מכל הביזנס הזה, אבל אם הרב אומר שלא צריך לקבל כלום, אני מתכופף לרב. ואני רציתי להם את המעטפה עם כל ה-300 רובל, בכלל זרקו אותו משם בבושה גדולה ביותר, יצא מאצל הרב, ירקו לעברו על הרצפה, בגזיון גדול ביותר, אמרו לו בושה וחרפה ליהודי שכמוך. כאלה דברים, עזרו לו החתונה ושמחה וששון. אותו רב של אותו העיירה, לימים נפגש עם המגיד ממזריץ'. אמר לו, תשמע, אתה יש לך איזה תלמיד, אומרים איזה תלמיד רציני, משהו קודש קודשים, עובד השם אמיתי, זה זושה אחד. כן? איזה עובד השם זה. היה אצלי פה מעשה בעיר, כך וכך סיפר לו את כל המעשה, ונתן 300 רובל ורצה 25 רובל לקבל על זה. אמר לו, אני התחלתי להבין את הדברים, אמר לו, מגיד מזריץ' שתן לי כמה ימים, אני אבדוק את זה לעומק, אני אחזיר לך תשובה. פגש המגיד מזריץ', טוב בזושה, אמר לו, תשמע, זה יפה, מה עשית שם? לא, אני לא, אסביר לך. אני, אתה הבאת לי 300 רובל, ואני לא רוצה שום עבודה, אני. פשוט 300 רובל שאתה הבאת לי, ראיתי כזה צער, אמרתי, אני ככה רואים, ביום חתונתה גם שמחת ביבה שהיה קלה, אני אראה כזה צער ולא יעזור, אמרתי, אני אצא את זה מעצמי. זה לא בעיה בשבילי. אבל איפה הייתה בעיה? כשהחלטתי בלב, בא לי יצירה, אומר לי, תשמע, אלינו, תגיח בדרך. שיח מהמעשה הזה עומד להגיע. נלחמתי איתו ונלחמתי איתו, הקראתי את היצירה קשה מאוד, גברתי. בינתיים אני יוצא לחלפן להחליף את הכסף. בא לי יצירה, אומר לי, תשמע, זה לא נורמלי, אין כאלה מעשים בעולם. זה העולם עומד. ממש צדיק יסוד העולם. הוכחת שצדיק אמיתי. ואני נלחם איתו כל הדרך. והחלפן מחליף לי לפי מה שהאישה ביקשה, אני רואה את הפתק ועולה לי בלב. היצירה נלחם בי על כל הכבוד הזה, על כל הגאווה הזאת. נלחמתי בו קשה ביותר, ניצחתי אותו. נצחתי מעמד. אבל כשהגעתי לשם הרימו אותי על הכתפיים, שאו שערים משכם, כבר לא יכולתי להחזיק מעמד. אמר לי, נראה לי שאתה גדול הדור. אתה צדיק יסוד העולם שכתוב בזוהר הקדוש, זה אתה. צדיק יסוד העולם, כל העולם יש צדיק אחד שהעולם עומד עליו. זה בטוח אתה. כאלה מעשים זה לא יכול להיות. ואני אנסה לדחות אותו ולא מצליח. אמרתי בליבי, אני חייב ללמד מושג גדול את היצירה. אתה רוצה כבוד? תן לך כבוד. אמרתי, איך אני אעשה? אמרתי, אני חייב להגיד, אני רוצה לשכר טרחה. למה? שיבזו אותי, ירקו עליי, יכו אותי, יעשו לי קצת ביזיונות. אז השתבח שם, אולי היצירה ברח. אחרי כל המכות והביזיונות והרב של העיר, ככה אמרו לי כאלה דברים, היצירה ראה את זה, ברח, השתבח שם. זה חומר מוסר דבר עצום. גדולי ישראל היו בורחים מהכבוד. אנחנו צריכים לדעת שהכבוד, כמו שאומר, צריכים להחדיר את זה בראש חזק מאוד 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 מאוד. אנחנו אמרנו רבים חיים בצורה אחרת לגמרי, אבל לאט לאט להחדיר, לקחת מזה מעט מוסר מהפרשה. כמו שאומר רב חיים שמואלביץ, הכבוד זה סם המוות. סם המוות הזה מסוכן, יכול להוריד את אדם מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. לברוח בכל לשון, שכל צורה שאפשר, כמה שאפשר, לברוח מהכבוד בכל הכוח. יש גמרא, מסכת מורלי קטן דף ט"ז, שם הגמרא אומרת, כל העוסק בתורה, תורתו מחרזת עליו בחוץ. מה הפירוש? יש ביאור, שמענו פעם בשם הרב בן ציון בשרות הצה"ל, דבר נפלא מאוד. זה לא ביאור פשוט, אבל הוא אומר דבר עצום. הוא אומר, כל העוסק בתורה, תורתו מחרזת עליו בחוץ. מה הפירוש? אדם שלומד גמרא, לומד הלכות, לומד מוסר, זה נקרא תורת הנגלה. זה נקרא תורת הנגלה, דברים שהם גלויים, מפורסמים, פשוטים. תורת הנגלה. מי שרוצה שתהיה לו סייעתא דשמיא בתורת הנגלה, שהגמרא תיפתח לפניו, שיהיה לו הבנה בגמרא, הבנה בראשונים, הבנה בהלכה, מה יעשה? אומרת הגמרא, מי שעוסק בתורה, תורתו מחרזת עליו בחוץ. אתה רוצה שהתורה שבחוץ תתגלה לך? דהיינו, התורת הנגלה, הגמרות והפוסקים והראשונים, ההלכות והמוסר, תעסוק בתורה שבפנים. הפירוש, אמר הרב בן ציון בשאול, כל יום תקרא כמה דפי זוהר, תגרוס, רק תגרוס דפי זוהר. הזוהר מזכך את הנשמה של האדם, תפתח לו על ידי תורת הסוד, הוא לא מעמיק, רק לגרוס. אז תיקח שזה יעשה לו בנפש, יום אחרי יום, לגרום לו להבין בתורה שבעל פה, שאתה נחשב.
להבין את הגמרות, להבין את ההלכות, להבין את כל הדברים. זה מה שהגמרא אומרת, כל העוסק בתורה מבפנים, תורתו מכרזת עליו מבחוץ. הוא עוסק בתורה הפנימית, דיינו, הוא עוסק בזוהר הקדוש, קורא, רק גורס, זוהר. זה ככה נשמתו, תורתו תכריז עליו מבחוץ. אבל יש ביאור פשוט, שזה הביאור הפשוט של הגמרא, שהוא, כל מי שעוסק בתורה בפנים, תורתו מכרזת עליו מבחוץ, מי שעוסק בתורה בסתר. מי שמסתיר את עצמו, מצניע את עצמו, לא מראה כמה הוא יודע, לא מראה שום דבר, זה דבר של אותה תורה, תיקח אותו, תרים אותו למעלה, למעלה, למעלה. שהוא יהיה מפורסם וגדול ביותר. כמה שהוא מכניס את עצמו להיות יותר בסתר, אף אחד לא מכיר אותו, מה הוא יודע, מה הוא לא יודע, יכול לדעת כל השס בעל פה. מראה את עצמו כי הוא לא יודע כלום, כי הוא יודע קצת. הוא מסתיר את עצמו, דיינו, בסתר, התורה תכריז עליו בסוף בחוץ. תמיד מספר מאוד אבינו שיחיה, מעשה מפורסם מאוד, וזה מוסר עצום ביותר. ידוע המעשה על הרשש הקדוש, שהרשש, רבי שלום שרבי, רבי שלום שרבי עליו השלום, שהיה קדוש העליון, ובצעירותו היה גר בתימן, כל המעשה המפורסם שהיה מוכר כל מיני סיכות, כל מיני דברים. יום אחד הגיע לאיזה בית של איזו אישה חשובה, והשרות החשובות שם, ורצתה שימכור לה כמה דברים. נכנס הביתה, סגרה עליו, אמרה לו אם אתה לא עושה איתי עבירה, חלב וחס דמו בראשו. אמר לה ודאי, חס ושלום, בטח, למה לא? זה זיכוי רבים גדול, למה לא? אבל צריך להתכונן למעשה. אמר לו אין בעיה, נכנס לבית הכיסא, לשירותים, בתיה, יכול להתרחש, תסתדר לכבוד החטא הנורא והיום הזה. אמר ריבונו שלום, תראה, יש פה חלון קטן, זה קומה, שנייה, שלישית, לא יודע איזה קומה. לחתו הייתה מעדיף למות, לא מוכן שום בונים באופן. אנוס, לא מוכן. אבל אני נודר עם נדר ריבונו של עולם, שאם אני קופץ מהחלון הזה ואני ניצל, אני עולה לארץ ישראל, משקיע כל חיי בתורה הקדושה. לא מוכר לא סיכות ולא שום דבר יותר, נגמר. טוב, הזדחן מהחלון, החלון כולו קטנטן, קפץ מהחלון בדרך פלא, ירד וניצל. אמר, את הנדר שאני צריך לקיים. האם בינתיים מחכה שם? עד היום מחכה. בקיצור הדברים, ירד בדרך פלא, עלה לארץ ישראל. מה איפה אני אלך? הוא היה גאון גדול, אבל מה ילך לישיבת המקובלים, ישיבת בית אל. הגיע לישיבת המקובלים, היה שם ראש ישיבה, רבי גדליה חיון. היה ראש ישיבה גאון עצום, כל תורת הסוד. הדבר שרמז לסוד, היה גאון עצום בתורת הקבלה. כל הישיבה של מקובלים, כל היום, מאמרים של רבי שמעון בר יוחאי, של הרי הקדוש, ביורים, הרבי משה קורדוברו, כל הדברים. הוא בא לשם, אמר להם, תשמע, אפשר להיות פה שמש. מה זה שמש? שתי קפה, כולם פה לומדים תורה, אני רוצה להגיש שתי קפה. וחוץ מזה, אני אשב קצת, הזוהר מזכך את הנשמה, זה טוב. אני אשב כל היום פה, מה שמדברים, אני אשמע, זה מזכך את הנשמה. הוא היה קולט הכל, קולט הכל. הכל בקבלה, הכל קולט. הוא היה יושב, מכין לכולם תה קפה, נותן להם, כבודו יותר סוכר, כמה סוכר, יותר תה, פחות תה, אולי כבודו קפה, אולי זה, צריך איזה עוגיה, מביא להם הכל ככה, כל היום מביא להם מה שהם צריכים. והוא יושב, הוא גמר להגיש להם תה קפה, כמה זמן לוקח? יושב איתם, ככה, כאילו לא מבין כלום. לא מבין את הראש, כאילו לא מבין כלום. יושב איתם בצד, מקשיב. ראש ישיבה רבי גדליה חיון עושה שיעור, עריות בקבלה. יושבים איתו, דן, כבודה עוד קוסטי. עוד קוסטי. ככה הולך מביא עוד קוסטי, עוד קוסטי, יושב ככה בצד. עובר עם המטאטא, מנקה קצת בצדדים, שלא יהיה לפני השיעור. אחד, שום דבר, והוא כל לילה, יש לו מחשב לעד, היה יושב וחוזר על כל השיעורים, מעמיק בתורת הסוד עוד ועוד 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 ועוד. ואף אחד לא חושד בו אפילו לרגע. יום אחד היה בישיבה איזו קושייה עצומה ביותר. בשיעור יקשו כמה תלמידים קושייה, רבי גדליה חיון יושב, מנסה לחשוב על הקושייה, איך תראה, צריך לענות, איך לעשות, אין תשובה. ניסה וניסה, אין תשובה. כל התלמידים תשמעו, תנסו אתם, מחר מי שיהיה איזה רעיון להסביר, תגידו לי. עד בבוקר רבי גדליה חיון כל הלילה ישב, אין תשובה. הם ישבו התלמידים, יום אחרי יום נסים לפתור את התשובה, לא עזר כלום. הרשש הקדוש, רבי שלום שרבי, עליו השלום, בא בלילה, אמר להם מסכים, תקוראים, בא בלילה, כתב את כל התשובה, כמה דברים באריכות, כתב ידו, שם את זה מתחת לזוהר הקדוש
של רבי שלום שרעבי, רבי גדליה חיון, מחילה, יצא מתחת לזוהר הקדוש שלו, והלך. בבוקר מגיע רבי גדליה חיון, הראש ישיבה, מגיע לזוהר הקדוש, הוא קולט שזה דפים מבצבצים החוצה. תסתכל, הוא רואה באשר לשאלה שדנתם אתמול על כך וכך, כמה ביורים מהזוהר הקדוש, ציטוט מפה, זוהר משם, הארי הקדוש מפה, שער הגלגולים, שער הזה, כל השערים. השתבח שמו לעד. רק כמה דפים, מתמוגג מנחת. אמר להם, רבותיי, אני דמעות בעיניי, זה גילוי אליהו הנביא זה. יש לנו פה גילוי אליהו, בלילה כתב את כל התשובה. איזה תשובה הסביר להם כל התשובה, היה שמחה וששון. הראש ישיבה זכה לגילוי אליהו הנביא. טוב, עוד פעם אחרי שבועיים, אותו סיפור. כמה ימים, אין תשובה. בא בלילה, כתב את כל התשובה. כתב את כל התשובה. בבוקר, רבי גדליה חיון רואה פעם דפים מבצבצים מהזוהר הקדוש, קרא את כל התשובה, אי אפשר להאמין. מדהים. תשובה מסנרת הכל, כל הקושיות. ככה גם בפעם השלישית. הבת שלו, רבי גדליה חיון, הייתה חריפה ביותר. אמרה לו, תשמע אבא, נראה לי, אין לכם גילוי אליהו, הם גילוי רבי שלום שרעבי יש לכם. למה את מדברת? מה? פעם באה שלכם איזה קושייה, תעקוב תראה מי כתב את התשובות. הגמרא אומרת, העיני החדה, היא מכירה באורחים, יש לה בינה יתרה בדברים, יודעת בדיוק, זה היה האורח הזה נוכל, אל תעסק איתו. כמה מילים, קלטה אותו מדבר, היא יודעת בול. האמא תראו אותה לפעמים, היית מביא איזה חבר, אומרת לך, זה יעריק ועד יעבור, אל תעסק איתו. אתה רואה אחרי כמה זמן, נתפס על כל מיני בעיות, כל מיני דברים, בול. אישה, קולטת את הדברים האלה, השתבח שמו לעד. טוב, אמר לו, אבא, נראה לי זה, תבדוק. עבר כמה שבועות, עוד פעם קושייה עצומה, היה איזה לילה אחד, אמר אני עכשיו מחכה פה, למה נראה אם זה גילוי אליהו, גילוי כמו שאמרה הבת, גילוי שאמרה שלום שרעבי. היה שם, סגרו אותו בית בלילה, בא רבי גדליה חיון, התחבר מאחורי איזה כיסא. אני יושב בשקט שמה, היה 12:01 בלילה, מעט צעדים, שומע, פותחים איזה ספר, ויד כותבת. זה אליהו הנביא הזה. אמר, אני אסתכל עכשיו ותפסו אותי. לא, תאפק, אמר לי עוד כמה דקות, כמה דברים, את הראש ככה בשנייה אחת, רב מזה, רבי שלום שרעבי. השמש, כוס קפה, עניינים. אמר, הבנתי את כל הסיפור. טוב, עבר הלילה, כתב לו את כל התשובה, סידר לו את הכל, שמנו את זה מתחת לזוהר הקדוש, רבי גדליה חיון לא דיבר מילה. הגיע הבוקר, ישבו להם בבית המדרש, עוד דפים מבצבצים, תלמידים אמרו לו, גילוי אליהו הנביא. אמר להם, רבותיי, נראה לי זה לא גילוי אליהו, גילוי רבי שלום שרעבי. או כאילו בכלל לא סתם, כבוד הרב, כוס תה, כוס קפה, כבוד הרב. אמר לו, שלום, שב פה. כבוד הרב, מה עשיתי? אתה לא טעים? כבוד הרב, אני מביא עוד קפה? כבוד הרב, מה, ערוגות, חסר משהו? כבוד הרב, אני רץ, עכשיו אני מביא. מה עשה, כבוד הרב? שלום, שב פה. איפה? פה לידי. מה לא יכול לשכבוד על אדם? חס ושלום, אני עפר ואפר, אני רימה ותולעה, אפס אפסים, כלום. מה יכול לשכבוד הרב? אמר לו רבי שלום שישב פה. לידו כולו רועד. אמר לו, רבותיי, הנה התשובה שאליהו הנביא שלח לנו, הסביר להם את כל התשובה, אמר להם, תדעו לכם, זה לא אליהו הנביא. אתמול בלילה אני חיכיתי פה אחרי הספסל, וזה השמה שאנחנו פה, מתחבא לנו פה, רבי שלום שרעבי. הוא את כל התשובות, הוא כתב אותם פעם אחרי פעם אחרי פעם, השתבח שמו. אמר לי, תדעו לכם, אני כבר מבוגר, כבר זקן, אחרי 120, הוא עומד להיפטר מהעולם, הממשיך שלו זה רבי שלום שרעבי. הוא יהיה ראש ישיבה אחריו, השתבח שמו. אמר לו, מעכשיו אני לא ראש ישיבה, אתה תהיה ראש ישיבה. נתן לו את ביתו לאישה, השתבח שמו. נתן עם הבת של רבי גדליה חיון, ומזה נהיה אחר כך ראש ישיבת המקובלים ורבי שלום שרעבי, השתבח שמו. כל שעוסק בתורה בסתר, תורתו מאחזת עליו בגלוי. וזה מה שאומר הרמב"ם. והרמב"ם, כתוב בפרקי אבות, כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. וכל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. בא פעם אחת לרמב"ם, אמר לו, כבוד הרב, אני שנים בורח מהכבוד, ועוד לא הגיע אלי הכבוד הזה. תאמין לי, אני בורח מאיזה ריצות אני שם. כיסא, אני בורח מהכיסא, זה בורח מהכבוד שנים. ושום דבר לא הגיע, כלום, אני מנסה כבר כמה שנים. אמר לו הרמב"ם, אני אסביר לך מה קורה איתך. אמר לו, מה שחז"ל דיברו, שכל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו, זה מדובר באחד שבורח באמת מהכבוד. אבל אתה בורח, מסתכל אחורה, לראות אם הוא רודף אחריך. לכן הכבוד לא רודף אחריך, צדק. אם אתה בורח באמת מהכבוד, סולד בכבוד,
שולט בדברים האלה, זה מעלה עצמו ביותר. אתה בורח כל שניה מסתכל, הוא הגיע או לא הגיע? איפה הוא? מתי יגיע אליי? זה הכבוד לא רודף אחרי אף אחד כזה. גדולי ישראל, תמיד כל הדורות, היו תמיד בורחים מהכבוד. וזה מה שהתחלנו לתחילת הפרשה. איך המרגלים נפלו בחטא כזה נורא והיום? רדיפה אחרי הכבוד. שלנו כל הרדיפה אחרי הכבוד, נזכר את השם, דבק במידת הענווה, דבק באמת האמיתית, נזכר את השם, בגלל שיחזקנו במהרה בימינו. אדון עולם, אתה הגדול מכולם, אני בן אדם, קטונתי להיות מושלם. לו יכולתי לשאת את כובד המשא, לו ידעתי איך להודות לך על הנשמה. אלוקינו, שמור עלינו, חוץ ורחם, שמור אותנו על ילדינו, כי אתה הוא אחד מרחם. שמור ביתנו, אל תעזבנו, לך זועק הלב. לבדנו לא יכולנו לשאת את הכאב, את אעשה כל חיי, בורא העולם, צל גדימתי מעיניי, אנא חזקני לצעוד בדרך נכונה.